שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר מה ההבדל בין נפש לרוח ולנשמה. יש לנו שלוש סוגים של כוחות שפועלים לנו בגוף, ואנחנו רוצים לדעת מה ההבדל ביניהם. אז נפש זה הרמה הכי בסיסית, זה מה שמנפיש לנו את הגוף. מה זה סרטון הנפשה, סרט מונפש? זה סרט שרואים בו תזוזה, אוקיי, זה לא תמונה קבועה. אז בעצם היכולת לזוז מגיעה מכוחות הנפש. הלב פועם, הוא זז, הריאות נושמות, הן זזות. האיברים, הידיים, הרגליים, זזים, הפה, אוקיי, לדבר, מיתרי הכל, כל הדברים האלו מגיעים לנו מכוחות הנפש. מה עם כוחות הרוח? כוחות הרוח זה כוח מגנטי, כוח מגנטי שפשוט מאוד שורה לנו בגוף. אם תקרבו את היד שלכם לזרם מים דק, אתם תראו שהוא ינזל לכם על האצבע, אוקיי, והוא ממש יסטה מהמסלול שלו, אוקיי? כי בכל דבר כמעט יש כוח מגנטי מסוים שהוא מושך אליו, אוקיי? אני פעם חוויתי רוח שנכנסה לי לתוך הגוף, לא ראיתי אותה, אבל הרגשתי משהו שנכנס לי לתוך הגוף, כמו כוח מגנטי כזה, שפשוט מאוד עובר את גבולות הגוף שלי, ושורה לי בפנים. הרגשתי אותו נמתח יותר גדול מהגוף שלי, הרגשתי אותו נשאב החוצה, הרגשתי אותו בתאוצה, הרגשתי כל מיני דברים מדהימים, זה חוויות רוחניות, אוקיי? מצד הרוח, הכוח המגנטי. ואז יש נשמה. מה זה נשמה? נשמה זה הנכונות לשאול מה. אוקיי? זה נוטריקון נשמה. הנכונות לשאול מה. זאת אומרת, לשאול שאלות על מנת להבין דברים חדשים, אוקיי? ובעצם לחשוב. זה היכולת של הנשמה. אז אני מקווה שפתחתי לכם ככה אפיקים להבין קצת יותר טוב את ההבדל בין נפש לרוח לנשמה. נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תכנים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ואני אדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.